בפרשתן, משה רבנו אומר לאהרון, קרב אל המזבח ועשה את חטאתך ואת עולתך, תקריב את הקורבנות, קרב אל המזבח, תתקרב אל המזבח ותקריב את הקורבנות. והשאלה מפורסמת, מה משה היה צריך להדגיש להתקרב למזבח? מה הוא צריך להורות לו להתקרב למזבח? הרי זה פשוט, שאת הקורבנות מקריבים במזבח. היה צריך לומר לו בפשטות, תעשה את חטאתך, את החטאה שלך, את החטאת ואת העולה, ותמשיך את עבודת הקורבנות, תעשה מה שצריך לעשות. למה צריך להגיד לו להתקרב אל המזבח? זה פשוט, שם מקריבים את הקורבנות. וכבר תורת כהנים שאלו את השאלה הזו, השאלה מפורסמת, ותורת כהנים מתרץ, כי אהרון היה בוש, אהרון התבייש מאוד, הוא ראה דמות של עגל על המזבח, דבר מזעזע, ואז הוא סבר שאולי הקדוש ברוך הוא לא מחל לו על חטא העגל, ואז הוא הרגיש בושה נוראית, איך אני אתקרב? איך אני אבוא לעשות את הקורבנות עכשיו? זה לא דבר רצוי. אומר למשה רבנו, קרב אל המזבח. למה אתה בוש? למה אתה מתבייש? תתקרב ותעשה את העבודה, כי לכך נבחרת. ושואלים בחסידות, מה הטענה של משה רבנו, למה אתה בוש? למה אתה מתבייש? ודאי שהוא צריך להתבייש. הרי בושה זו מידה טובה. אדם שמתבייש מוכלים לו על כל העוונות. אדם שחטא ומתבייש במה שעשה, מרגיש נורא, מתבוסס בדם של עצמו, מרגיש בושה נוראית, מוכלים לו מיד על כל העוונות. אז מה הטענה של משה, למה אתה בוש? טוב שהוא בוש. אלא צריך להבין שכל חטא העגל היה כדי להורות תשובה לרבים. פירוש שהקדוש ברוך הוא דחף את עם ישראל לעשות את חטא העגל, שלא בטובתם, שלא ברצונם לכאורה, דבר קשה להבנה, אבל הוא דחף לעשות את חטא העגל, כדי שיבינו לדורות שאם קבוצה גדולה עושה חטא, יש להם תשובה. אפילו שקבוצה גדולה עשו חטא, וזה דבר גדול ויש לו הדף עצום, יש להם עדיין תשובה. לכן הקדוש ברוך הוא דחף לעשות את חטא העגל. מה, אז למה הם נענשו? לכאורה לא צריכים להענש, כי הרי דחפו אותם מהשמיים לעשות את זה. דחפו אותם, השתמשו בהם כדי להורות איזושהי הוראה לעתיד לבוא, ולמד הלכה. אז למה הם נענשו? אלא מבואר בחסידות שהם נענשו על זה שהם המשיכו והעצימו את החטא. הם חטאו, אבל המשיכו עכשיו לעשות מסיבות, המשיכו לרקוד, לעשות מחולות, טופים, מסיבת טרנס עשו שם, לא יודע מה עשו שם. ממש העצימו והדירו יותר. נפלתם כבר, למה אתם ממשיכים להעצים את זה? כמו שמרונקלוס עשו חינגין, עשו ממש מסיבה גדולה גדולה גדולה. והטענה הייתה, למה המשכתם להידרדר? על זה הם נענשו. זה שחטאתם זה מובן. הקדוש ברוך הוא דחף אתכם ושלא בטובתכם, כי הוא רצה להראות תשובה לרבים. הוא רצה להראות שיש תשובה. מצוין, אבל למה העצמתם את זה? למה המשכתם את זה? וזו ההוראה לכל יהודי. יהודי לפעמים מדרדר, נופל. אז תעצור את זה שם. זו ההוראה. למה אתה ממשיך? כאשר עבדנו, אדם עכשיו לא הצליח בשבת. עכשיו הוא ניסה לשמור, אבל נפל, מה עד? מה עושה? טוב, יאללה, אני כבר אצא למסיבה. טוב, אז שלום, אני אלך לפה. אני כבר, טוב, כאשר עבדנו, פורק עול, נותרה רצועה. יאללה, קדימה. לחגוג. למה? למה אתה ממשיך ומעצימים את החטא? למה להעצים אותו? על זה העונש, לא על החטא עצמו. ולכן זו הוראה לכל יהודי. ברגע שהרגשת שנפלת, תעצור שם. וזו הטענה הייתה לאהרון הכהן. אתה עשית את העגל, אבל אתה לא המשכת את החגיגות ואת הריקודים ואת המחולות ואת כל המסיבות שהם עשו. אתה פשוט עשית את חטא העגל, וחטא העגל נתגלגל על ידך. הקדוש ברוך הוא רצה שתעשה את זה. לכך נבחרת כדי להורות תשובה לרבים, אבל לא השתתפת במחולות. ולכן אין לך שום סיבה להתבייש ולהרגיש שאתה צריך לעשות תשובה מיוחדת או עצמתית. אתה לא צריך להתבייש, כי זו לא אשמתך. הבושה היא טובה למי שחטא והבין את חטא שלו והבין שהוא יידרדר, אבל אתה אין לך שום סיבה להתבייש. ולכן הוא אמר לו, קרב אל המזבח. אתה לא צריך להתבייש מחטא העגל, כי זה לא שייך אליך. אתה עשית רק את מה שהוטל עליך משמיים. אז צא ולמד בכל אחד מאיתנו, ברגע שחס ושלום יש נפילה, נעצור את זה שם ונבקש סייעתא דשמיא, ונחזור מיד למסלול.